אתם דורשים שבמקרים כאלה תהיה ללוחם אש הלוויה כמו לכל לוחם בכוחות הביטחון, כמו כן, חיילי צה"ל? כן, כן, לגבי החוק, לא יכול להיות ששולחים אנשים למוות ולא מכירים בהם כחללים. נכנסים ללב האש בלי חשש, נחשפים לחומרים מסוכנים, ולצערנו הכבאים אינם ברשימה. כן. למרות שחלק מהם נהרג תוך כדי הצלת חיים. אז בכמה שניות שנשארו לנו ברשותך, את יודעת, היום ועדת השרים לענייני חקיקה תשב בדיוק כדי לנסות לתקן או לדון בהצעת חוק שתשווה את מעמדם למעמדם של חללי צה"ל. מה את יכולה להגיד לחברי הוועדה? רוצה את האמת לתקן את החוק מיידי. לא לחשוב גם לא פעם ולא פעמיים. זה לא הגיוני לשלוח אנשים למות ולא לעזוב את המשפחה שלהם בלי פרנסה, בלי כלום. כן. לעזוב גם את הילדים. את האמת, הדבר היחידי שעזר לי הוא רק את הביטוח חיים שהיה עדנן כאילו עושה. היינו משלמים כל חודש מהכיס שלנו. הבנתי. המדינה ממש זרקה אותנו. הם צריכים לתקן את החוק מיידי.